ועכשיו אנחנו הולכים לחוות חוויה. כיוון שכשמדברים על הלהקה, זה סרט שהפך לקלט, זה סרט שנמצא בכל אחד מאיתנו. לגמרי. בטח בגילי או בגילך. בגילי. וגם זה חוזר כל שנה ביום העצמאות, יש את זה נונסטופ בערוצים. אני זוכר את הפעם הראשונה שראיתי את הסרט, הלכנו במרכב משפחתי מורחב, כולנו ישבנו ונורא נהננו, ולמחרת הלכנו שוב באותו קולנוע לסרט הזה, כי כולם נורא נהנו מהמוזיקה. דודי פטימר, שלום. שלום לכם. ואנחנו ממש שמחים לדבר איתך. אתה בעצם, אפשר לומר, ליווית, היית שם. 40 שנה עברו מאז, מה נשאר בך? תראי, קודם כל, מה זה הייתי שם? אני כולה בן 30. הוא למד את זה, אבל אתה חוקר את זה. לגמרי. זהו, עשיתי... תאר לעצמך שזה כתוב כל כך טוב שהייתי בטוחה שהיית שם. תודה. זהו, אז קודם כל, זה סרט שאני גם כילד גדלתי עליו. אין ישראלי בעצם שלא גדל על הסרט הזה. ולקחתי את התחקיר כדי להבין מההתחלה, מהמאורעות שהביא את אבי נשר, הבמאי והיוצר, יחד עם שרון הראל, ליצור את הסרט הזה, ועד מה שהפך אותו לכזה אייקוני, את הסרט. ותזכיר לנו מי האנשים, אני רואה פה את התמונה, מכירים כמעט את כולם. את רואה את הכתבה, אני עדיין לא ראיתי. הם לא השתנו כל כך הרבה, שזה לירון נרגד, שהייתה יפהפיה. נכון. שזו גלי עטרי, שהייתה נפלאה. וחלי גולדברג, ואת מי עוד אני רואה פה, את מאיר סוויסה, ואת מרגלית אנקורי, כולם פה. כן, אין סטאר אחד שלא כחל בסרט הזה, 12, זה סרט שלמעשה הייחודיות שלו הראשונה, שהוא לקח 12 כוכבים והפך כל דמות מהם לדמות ראשית בסרט. אין פה דמות משנית כל כך. כל דמות היא כאילו ראשית בדרכה שלה. עכשיו, אתה ניסית בעצם לבחון מבחינה חברתית, היסטורית, איך קרה שהסרט הזה הפך למה שהפך? אז כן, זו הייתה שאלה שהובילה אותי מתחילת התחקיר הזה. ודבר ראשון, קודם כל, אבי נשר לא יצר את הסרט ספציפית על להקה צבאית במקור. בכללי הוא רצה ליצור סרט על יחידה כלשהי. בהתחלה הוא חשב על יחידה שלו מהצבא, סיירת מטכ"ל, ואז הוא הבין שהיחידה של סיירת מטכ"ל, של צבא, או בכלל להקה צבאית, זה יחידה שדומה בכלל בכל מקום בחברה הישראלית. הרי לכל אחד מאיתנו יש את הריבים, יש את האהבות, את הקנאה, את ימי שמחה, ימי עצב, והוא לקח את כל המרכיבים האלה שהרכיבו את הישראליות באותה תקופה, וגם היום אני משער, ויצר סרט שמייצג למעשה את הדבר הכי הכי ישראלי שלו, שזו הלהקה הצבאית. מעניין שהוא היה בן 25 רק. כן, זהו, ילד, הוא תמיד אומר לי את זה, ברעיון, הוא היה הראשון שראיינתי, ולאורך הרעיון הוא כל הזמן אומר לי, הייתי רק בן, אני היום לא מבין איך בחור בן 24-25 יצר סרט כזה, כאילו. זה צריך להיות מלבד כישרון גם לקרוא את המפה הישראלית בצורה מדויקת, והוא אפילו לא גר הרבה שנים בארץ באותה תקופה, היה גר בכלל בארצות הברית. עכשיו, אנחנו רוצים לדעת, אותם שחקנים שאז השתתפו בסרט, הם היו אז בשירות, או שכבר היו כולם אחרי? כי הם נראים פה כל כך צעירים. נכון. אז חוץ מלירון נרגעת, שהייתה במהלך השירות הצבאי שלה, בזמן הצילומי הסרט, אז השאר כבר היו משוחררים, חלק, בכלל, כל הסרט כלל כוכבים מכל הלהקות, חוץ מגלי עטרי וחלי גולדברג, שלא היו בלהקה צבאית. אבל... גלי עטרי, איך יכול להיות שגלי לא הייתה בלהקה צבאית? אני לגמרי הייתי בטוח שכן, בגלל הסרט כנראה. לגמרי הייתי בטוח שהיא משחקת כל כך טוב, נכון. כי, שמע, בגיל 17 כבר התפרצה עם יש לך שמש, ויצא לקריירה בינלאומית. כן, ואתה יודע שעוד דבר שמאוד מפליא לגבי התקופה של אז, ונזכר שאנחנו מדברים על אפריל 1978, הצבא אז היה מאוד קשוח, ועצם העובדה שלא קם רעש, לפחות מלשכת דובר צהל, לגבי המראה השלוחי שבו הם לבושים כלהקה צבאית, זה כבר אומר משהו. כן, זה גם נכון, וגם בכלל, צהל, לפי מה שהם סיפרו לי, עשה להם את המוות
במהלך הצילומים, יש איזה חוויה אחת שהזכרתי שם בכתבה, שיצחק יצחק סיפר לי, הוא היה מפליק, שהם הביאו סטטיסטים ערביים לתוך בסיס צהל, כי לא היה להם כסף לניצבים, אתם יודעים, זה היה תקציב דל לסרט. והצבא התחרפן שהוא גילה את זה. אתה יודע ש... כלומר, למה היום הצבא היה מספק לו את הניצבים לדעתי. למה אני מדברת על הלבוש השלוחי או על הסצנה שכאן יש תמונה של טוביה צפיר שהוא חצי גוף ערום? בזמנו, בתחילת שנות ה-70, הייתה חיילת שנקראה שרה לם, שהצטלמה לעולם הזה במסגרת שירותה הצבאי, רק בחזייה ועם כובע צהלי, והיא נשלחה לכלא. זה כבר לא היה קורה היום. כן, היום זה פרובוקציה, זה חלק מהאישיו אצלנו בחברה, אבל חשוב לציין גם שבדיוק בזמן שהסרט יצא ב-78, בדיוק רפול החליט לפרק את הלהקות הצבאיות. אז כאילו הסרט נתן כזה סוג של עוד הילה כזאת למה שהיה, ולמעשה הלהקות לא הצליחו באמת לחזור לאותם ימים מפוארים שהיו... לפני שהוא פרק. מלחמת יום כיפור, כן. לפני שהוא פרק. כן, הסרט מתאר את תקופת הזוהר של מלחמת ההתשה. וגם אף אחד לא יודע עדיין על איזו להקה באמת נוצר הסרט. חלק אומרים להקת הנחל, חלק... אני חושבת שזה ערבוב של כל הלהקות ביחד. אני מבין כשהסרט הזה... אני קורא פה דברים שלא ידעתי, אני יודע שאני אוהב את הסרט, אבל הבנתי שזה היה סרט בתקציב מאוד נמוך, וזה אילץ את השחקנים לעשות חלק מהסצנות, גם אני בלתי נשכחות, בטייק אחד, כמו מה שאלי גורנשטיין סיפר לך, ספר לנו על זה. כן, סצנת הלבן המפורסמת. שאולי הסצנה האייקונית ביותר מהסרט הזה. כן, זה מה שתמיד יזכרו מתוכו. ולמעשה באמת, לא היה להם כל כך כסף, חברת ההפקות לא כל כך האמינה בסרט הזה, חשבו שזה כישלון מועד מראש, אבל כן, היה הסצנה של אלי גורנשטיין למשל, לא היה להם תקציב לעוד בגדים, כי הוא היה אדם גבוה, ולא היה לו, והיה צריך בגדים מיוחדים. עכשיו, בגלל שהיה תקציב... היה צריך בשבילו גליל בת שלם, מה זה בגדים מיוחדים? בדיוק, אז סיפקו לו רק חליפה אחת, אז אבי לשר אמר לו, דיר בלק, אם אתה... לא היה פעם, אנחנו לא מצלמים עוד פעם. אז יצא לו פוק שלא התחרבש לו. אולי בגלל זה יצאה סצנה כל כך אותנטית, שבאמת כולם שם צוחקים והמתח מתפרק, זה נראה לגמרי אותנטי, וכנראה שזה אחד היתרונות שאתה מצלם טייק אחד. הסרט כולו אותנטי, כי רוב השחקנים ששיחקו, חוץ מאולי מססי קשת וטוביה צפיר, לא היה להם ניסיון משחק לפני כן, זה הסרט הראשון שלהם. אז בגלל זה יצר דמויות כאלה אמיתיות וכאלה שכל אחד יכול להתחבר, כי זה משהו שהתנסות ראשונה שלהם ושלנו איתם. וחלק מהם נמצאים איתנו עד היום, כמה מהם בעברית שיחה, נמצאים איתנו עד היום על הבמות. תודה רבה לך. תודה לכם. דודי פסטימר ותוצרת הארץ במוסף מעריב, תקראו, אבל ברקע תשימו את השיר של הלהקה, כן? הנה.